שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-19 ביוני 2016, שבוע טוב לכולם, שבוע שנפתח עם ירח בקשת במולות לווסטה. בכלל, יש היום מרובה בשמיים לנפטון, מרובה ליופיטר, יוצרים טיסקור עם הירח. זה יום שאנחנו יכולים להרגיש בו לא מעט מתח, יום שבו אנחנו מרגישים את הלחץ לרוץ קדימה עם משימות שאנחנו צריכים לעשות. Take it easy היום, אנחנו יכולים לנוע ולנוד בין לעשות יותר מדי, חזק מדי, מהר מדי, לבין להשתתק ולהגיע למצב שבו אנחנו חשים חוסר ביטחון או משהו כזה, ורגישות. אז לא להגיע לקוטב הזה ולא להגיע לקוטב הזה, אלא פשוט לקחת דברים בבלנס ולעשות דברים צעד אחד כל פעם, באיזי. האנרגיה הזאת מתפוגגת לקראת אחר הצהריים, ובערב כבר יש משולש לאורנוס שהוא ממש כיפי. הוא יכול לסמן ערב שיכול להיות חדש, שונה, מלהיב, שבו אנחנו יכולים גם לגלות בעצמנו צדדים חדשים, או פשוט לחשוב בצורה אחרת ולהביא פתרונות מהעתיד אל תוך ההווה שלנו. תזכרו שאנחנו לקראת צמידות בין יופיטר אל ראש הדרקון, זמן שבו הכוונות שלנו איפשהו נרשמות ומעצבות את עתידנו, אז לשים לב ולבקש בקשות לגבי איך שאנחנו רוצים שהעתיד שלנו יראה, לדמיין את זה כל הזמן, לדייק את זה כמה שאפשר, וזהו, שיהיה לנו שבוע מאוד מוצלח, תודה שהקשבתם, להתראות.